גדול להצלחה בחיים באין ספור תחומים, גם רוחנית, גם כלכלית, גם בשלום בית, בחינוך הילדים. דבר שלא כל כך שמים לב אליו, אבל שלמה המלך מלמד אותנו שהוא מפתח גדול להצלחה בחיים, וזוהי מידת הזריזות, שאדם ירגיל את עצמו, דבר שצריך לעשות, להיות זריז באותו עניין, ולא להשהות דברים, להתעצל באותם הדברים. התפיסה הרגילה של אדם מן השורה, שזריזות זה בונוס כזה, עוד תועלת שיש. אבל גם אם אתה עצלן, אז בסדר, אז תשיג את זה בסוף, לא תעשה את זה מהר, ייקח זמן, בסוף תגיע. שלמה המלך אומר, תדע לך שהזריזות מול העצלות זה שני עולמות. אלה חיים שונים לחלוטין. ההשלכה של מידת הזריזות, אדם שמרגיל את עצמו לעשות דברים בזריזות, היא הצלחה של אדם שחי כמה פעמים בעולם. האדם הזה חי 80 שנה והספיק משהו, השני חי 80 שנה והספיק כאילו הוא חי 240 שנה. גם ברוחניות, גם בכלכלית, בכל תחומי החיים. לעומת זאת, אדם שהוא מתעצל, גם הוא עצמו מפסיד, וגם גורם למי ששלח אותו לאותה שליחות, שהוא ירגיש מצוקה גדולה, וממילא יש פה גלגל שחוזר על עצמו. אתה גורם לו מצוקה בזה שהוא ביקש ממך לעשות, והתעצלת עד שעשית, אז התגובה שלו תהיה בהתאם, ואחר כך תראה את הגלגול של הדברים. נקרא כאן את לשונו של שלמה המלך בספר משלי, פרק י' פסוק ט"ז. אומר שלמה המלך כך: כחומץ לשיניים וכעשן לעיניים, כן העצל לשולחיו. תפס כאן שתי דוגמאות, כמו חומץ לשיניים וכמו עשן לעיניים. החומץ, יש בו תכונות חיוביות. יש בו תכונות של ריפוי במצבים מסוימים שאדם זקוק לזה. יש כאלה שכשלוקחים כף חומץ, אז זה עוזר להם למערכת העיכול. אז יש בזה תועלת לדבר אחד. אבל מה עושה החומץ לשיניים? גורם להם להיות שיניים כהות, עם חוסר נעימות. אדם שמרגיש חומץ בשיניים, מרגיש כמו חיכוך כזה, שהשיניים מתחככות זו בזו, ולא נעים לו בפה באותה שעה. אש, אדם שמדליק מדורה, יש בזה הרבה תועלת. אתה מתחמם ליד האש, אתה יכול לבשל על האש, אבל יש לזה גם עשן שכשהוא נכנס לעיניים, הוא מאוד מציק, צורב את העיניים, מפריע. אז יש מעלות. יש פה עשייה, אבל יש לזה גם תופעות לוואי שהן שליליות. אומר שלמה כך, כחומץ לשיניים וכעשן לעיניים, כן העצל לשולחיו. כשאדם שולח שליחות, מבקש ממישהו, אב שולח את בנו, שיבצע פעולה מסוימת. הבוס בעבודה מבקש ממישהו שיעשה משהו. והוא עושה, אבל הוא עושה את זה בעצלות. מי ששלח אותו יודע שאפשר להגיע להישג מסוים תוך פרק זמן מסוים. והוא רואה שאורך זמן, והוא שולח לו הודעות ומתקשר אליו, מה קורה? אל תדאג, זה בטיפול, אני על זה. מילים ומילים ומילים, עד שאותו אדם מותש. בסוף הוא קיבל את מה שהוא רצה, אבל הבאת אותו למצב שהוא ירגיש כמו חומץ לשיניים וכמו עשן לעיניים. כלומר, לא נוח לו עם המצב הזה. כמו כל הפסוקים של שלמה המלך, יש פשט ויש עומק. אנחנו מדברים כעת ברובד של הפשט, של משל ונמשל. המשל זה חומץ ועשן, לשיניים ועיניים, והנמשל זה העצל, זה המשל והנמשל. אבל הגאון מווילנה אומר ששלמה המלך הכניס כאן עוד מסר, שהמשל והנמשל, שניהם משל לדבר הרבה יותר עמוק. אבל קודם נסביר את הפשט של המשל והנמשל, אחר כך ניכנס לרובד היותר עמוק שהגאון מווילנה מסביר כאן. בפשט הדברים מדבר שלמה המלך על הממד הרוחני. אתה רוצה קידום בעבודה? תהיה זריז. כי ההתרשמות שאתה יוצר סביבך מושפעת מאוד מהשאלה האם ההישגים שלך הם גבוהים בזמן קצר, או שההישגים שלך הם אורכים זמן. כל מנהל שרוצה לקדם סגן, רוצה לקדם מישהו, מחפש תפקיד
בכיר, הוא בודק מי יכול לעשות לי את זה הכי טוב במינימום זמן. כי מה התועלת במינימום זמן? לא רק לבוס, גם בבית. כשיש לאדם פעולות שהוא צריך לעשות, צריך לבצע, אם הוא לא עצלן, הוא מספיק עוד ועוד, כי הוא סיים את זה ועבר לשלב הבא, וסיים את זה והתקדם עוד. ההישגים שלו הם גבוהים. גם עצמאי, אין לו בוס על הראש, הוא מנהל לעצמו את העניינים. אבל אם הוא זריז, סגר עסקה פה, מתקדם לעסקה הבאה, התקדם כאן, ממשיך הלאה. אבל אם הוא עצל, והבעיה הגדולה שיש מצבים שהאדם אפילו לא מודע שהוא עצל. הוא לא מודע לעצלות שלו. הוא מרגיש, אני כל הזמן בעשייה. נכון, אתה באמת כל הזמן בעשייה. אבל אתה עושה את זה בכבדות. אתה עושה דברים שאפשר לעשות בהרבה פחות זמן, אתה עושה אותם לאורך זמן, כי אתה מפסיק והולך וחייב לנוח, בלי שבאמת יש צורך אמיתי של מנוחה או שתייה, כל דבר מוציא אותו מהריכוז, מוציא אותו מהכלים. כאן רק חשוב לתחם את הדבר, יש הבדל גדול בין מידת הזריזות שהיא חיובית, לבין מידת הפזיזות שהיא שלילית. מה ההבדל בין זריז לבין פזיז? זריז זה אדם שפועל אחרי שיקול דעת ומחשבה, הוא פועל במהירות. זאת אומרת, המהירות היא לא בשיקול הדעת ובמחשבה. הוא השקיע מחשבה, הרהר בדברים, דן, התייעץ. אחרי שהוא הגיע למסקנה נכונה שכך צריך לעשות, בעשייה הוא נכנס למהלך של זריזות גדולה. פזיז זה אדם שעושה דברים בלי לחשוב. כלומר, שניהם בעשייה אתה רואה אותם עושים במהירות, אבל ההבדל שמיים וארץ. אדם שהוא זריז, אחרי שיקול דעת עשה את מה שצריך לעשות בזריזות, הוא מגיע להישגים טובים. אדם שהוא פזיז, הוא מתקדם לעשייה עוד לפני שהוא חשב כמו שצריך. ואז יכול להיות הרבה יותר גרוע. כבר היה עדיף שיהיה יותר איטי, ולא כזה מהיר לעשות בחוסר מחשבה, ואז הנזקים שהוא גורם, עכשיו צריך לתקן את כל מה שהוא קלקל, תחזור לנקודת המוצא ותתחיל הכל שוב מההתחלה. לכן, הפזיזות, כשיעקב אבינו דיבר על ראובן, אמר לו, ראובן, בכורי אתה בן הבכור. והבכור, בפרט בזמנם, היה לו מעמד, היה לו משקל, אתה צריך להוביל. שבט ראובן היו צריכים להיות גם שבט המלוכה, בסוף מי קיבל את שבט המלוכה? שבט יהודה, דוד משבט יהודה, משושלת בית דוד, כולם היו מלכים. האמת שראובן היה צריך לקבל את המלכות, שבט ראובן. גם כהונה, מי קיבל את מעלת הכהונה? שבט לוי, אהרון הכהן משבט לוי. מי שהיה צריך לקבל את זה, היה צריך להיות ראובן. היה צריך להיות גם מלך וגם כהן, כי הוא בכור. אבל בזמן ההכתרה, שיעקב אבינו מברך את כל בניו, נותן להם תפקידים, ייעוד, הכל ברוח הקודש, הוא דיבר שם. לא כמו סתם אבא שמברך את הילדים, שזה גם חשוב. אבל פה הוא דיבר על פי השראה רוחנית מלמעלה. ושם הוא אומר לראובן, בכורי אתה, כוחי וראשית אוני, אבל פחז כמים אל תותר. אתה לא תהיה יותר מהאחים שלך, אתה תהיה כמו כולם. למה? כי היית פזיז. זה סיפור שם שהתורה מספרת, לא ניכנס לזה כעת. על הפזיזות הזאת, שעשית מעשה בלי לחשוב, אתה לא ראוי להנהגה. בהנהגה צריך להיות מלך, להיות שליט, להיות מנכ"ל, להיות אדם שמוביל. צריך להיות אדם שהוא פועל בשיקול דעת. סוף מעשה במחשבה תחילה. לפני שאתה עושה, תחשוב על התוצאה, לא על מה אני עושה הרגע, אלא זה גורם לתוצאה מסוימת וזה גורם לתוצאה אחרת. עד היכן הדברים מגיעים, מראש תעשה את החשבון הזה של איזהו חכם הרואה את הנולד. אז זה חשוב תמיד לדעת להבדיל בין זריזות שהיא טובה לבין פזיזות שהיא שלילית. לגבי הזריזות נקרא כאן את לשונו של הרמח"ל במסילת ישרים. יש לו פרקים שלמים על מידת הזריזות, והוא אומר כך: אומר הרמח"ל, חלקי הזריזות שניים, אחד קודם המעשה ואחד אחרי כן. קודם התחלת המעשה הוא שלא יחמיץ האדם את המצווה.
אלא בהגיע זמנה, או בהזדמנה לפניו, או בעלותה במחשבתו, ימהר יחיש מעשהו, לאחוז בה ולעשות אותה, ולא יניח זמן לזמן שיתרבה בינתיים. כי אין סכנה כסכנתו, אשר הנה כל רגע שמתחדש, יוכל להתחדש איזה עיכוב למעשה הטוב. הוא מדבר פה על זריזות במצוות, אבל זה נכון בכל תחום. אחרי שבשיקול דעת האדם מגיע למסקנה שזה מה שצריך עכשיו לעשות, שלא יחמיץ. מה זה להחמיץ? לא כמו בעברית של היום. בעברית של היום, כשמדברים על החמצה, מתכוונים להפסד לגמרי, שלא הלך לי. לא עשיתי בסוף, החמצתי. אבל בעברית המקורית זה לא נכון. בעברית המקורית להחמיץ זה להשהות. הבצק, מתי הוא מחמיץ? מה ההבדל בין בצק שעושים ממנה מצה, לבין בצק שעושים ממנו חמץ? קמח ומים שמערבבים אותם, אם משאירים אותם בלי להתעסק, והוא מתחיל לתפוח, אז הוא מחמיץ. פירוש המילה החמצה זה המתנה, ולהמתנה הזו יש תוצאות. אז בבצק ההמתנה תפיחה. שלא להחמיץ פירושו לא להשהות. היסוד הזה הוא גם מפתח גדול בשלום בית. יש בעלים שלא מבינים מה לא טוב לאשתי איתי. למה היא מרגישה כל הזמן שאני לא בעל טוב, ואני לא עושה, אני כן קונה וכן מביא וכן עוזר ומתקן מה שצריך בבית? למה היא לא מרוצה ממני? וכשהוא יבחן את עצמו הוא יכול לגלות שמידת העצלות גורמת לאשתו להתרחק ממנו. היא מבקשת שיעשה דבר שהיא לא יכולה לעשות. אם הייתה יכולה, הייתה עושה בעצמה. זה יכול להיות דבר הכי פשוט, להחליף מנורה מעל משטח העבודה שלה במטבח. והיא מפחדת לעלות על סולמות ולהחליף ולתקן, או שהיא לא מבינה איך עושים את זה, והיא יודעת שבעלי יודע. והיא מבקשת מבעלה שיסדר את התאורה, או שיקנה משהו שהיא צריכה, והיא צריכה לרדוף אחריו בכל יום, להזכיר לו שוב ושוב, עד שבסופו של דבר הוא עושה את זה. אדם כזה צריך לומר לעצמו, הרי בסוף אני אעשה את זה. אז למה לדחות? הדחייה הזו נובעת מעצלות. אם לדעתך זו טעות, היא מבקשת ממך דבר שלא צריך לעשות אותו, אז אל תמשוך אותה סתם, דבר איתה, תסביר לה, שנכון שאת חושבת שצריך לעשות כך, אני חושב אחרת, בואי נדון, נראה מה נכון לעשות, נגיע למסקנה, והמסקנה שמחליטים עושים אותה. אבל אם אתה משוכנע שהיא צודקת, שהבקשה שלה נכונה, ואתה אמור לעשות את זה, ואתה דוחה שוב ושוב, ממה זה נובע? ממידת העצלות. כשאתה אומר לא היום, מחר, לא מחר, עוד יום ועוד יום, הדבר הזה גורם לריחוק. וזה נכון לא פחות בחינוך הילדים. ילד שמבקש מאביו או מאמו, שהוא צריך שיעשו בשבילו משהו, יקנו לו משהו. אם לדעתם זו טעות, שלא צריכים לקנות את זה, לא צריכים לעשות, אז שיסבירו לו, שידברו איתו. למה זה לא נכון? למה לדעתם זו טעות? שגם בזה צריך הרבה חוכמה. בספר על החינוך ילדים הדגשנו את העניין הזה בסירוב לילדים, לדעת איך לסרב. ילד ששומע כל הזמן סירובים, כל מה שהוא מבקש לא מרשים לו. אפילו דברים שאפשר, אבל ההורים עצלנים, חסרי סבלנות, ועל כל דבר לא. הילד הזה יגיע למצב שכשיהיה דבר שהוא מאוד חשוב לו, אבל באמת צריך לסרב, כי זה דבר מזיק לחינוך שלו, לבריאות שלו, אבל שם הוא מאוד רוצה, הוא כבר ירגיש כמו קפיץ שדרכו אותו והוא עף לגובה. הוא כבר התפרץ בצורה שאי אפשר לדעת לאיפה זה יגיע. לכן הרב שמשון רפאל הירש, בספר יסודות החינוך, הבאנו את לשונו בספר על החינוך ילדים אצלנו, הוא אומר את המשפט הבא: תן לילדך והרשה לו כל מה שבידך לתת ולהרשות לו, ובלבד שהדבר אינו מזיק לא לטובתו הרוחנית ולא לטובתו הגשמית. זה פחות או יותר המילים שלו. מה הוא אומר שם? ילד בא מבקש משהו. תן לי, תקנה לי, תעזור לי, תוריד לי את המשחק ההוא. מה צריכה להיות נקודת המוצא שלנו כהורים? נקודת המוצא היא לומר לו כן, או נקודת המוצא לומר לו לא? אומר הרב הירש, נקודת המוצא צריכה להיות לומר לו כן. זו נקודת המוצא. אבל לפני שאומרים לו את הכן הזה,
אומר הרב הירש, צריכים לשקול עם עצמנו. אם אני מסכים לבקשה של הילד, האם זה עלול לפגוע? שוב, זה מה שדיברנו, זריזות כן, פזיזות לא. לפני שאני אומר לו את הכן, אם מיד אני אומר לו כן על כל מה שהוא מבקש, זו פזיזות, דבר גרוע. אבל צריך שיקול דעת, לחשוב, אם אני נותן לו, זה עלול להזיק לו, לילד, לבריאות הפיזית שלו, הוא מבקש ללכת לטיול עם חברים במקומות מסוכנים, הוא רוצה דבר שעלול להזיק לחינוך שלו, הוא רוצה דבר שאתה יודע שלפי הערכים של הבית, זה לא ערכי, לא חינוכי, לא משחקים במשחק כזה, לא מביאים דבר כזה לבית. אבל הוא מאוד רוצה. אומר הרב הירש, אם זה עלול להזיק, אז התשובה תהיה שלא. למה? לא צריך להתפלפל איתו יותר מדי, להיכנס משא ומתן, לפעמים הורים כבר מותשים מרוב ויכוח עם הילדים. לא אמורים להתווכח. אבל כן לתת הסבר. הסבר קצר וברור, לא, כי זה לא בריא. אכלת הרבה סוכריות, עוד סוכריה, זה כבר יזיק לבריאות שלך. מספיק, זהו, לא יותר. אבל אני רוצה, אמרתי לך שזה כבר לא בריא, אני הייתי נותן, אבל לא, כי זה לא בריא. זה יכול להיות בגיל 3 על סוכריות, יכול להיות בגיל 10 על דברים אחרים, ואז ההורה החלטי, בסמכותיות. הוא אומר שלא, כי. או מסרב, כי זה לא חינוכי. אבל אבא, כל הילדים בכיתה יש להם, וההורים שלהם מסכימים, ורק אתם לא. בדרך כלל הורים נבהלים מזה. לא צריכים להיבהל. מסבירים לילד בנעימות, לחברים שלך יש הורים שינהלו את הבית איך שהם רוצים, לדעתנו זו טעות. לנו יש ערכים ברמה אחרת, אלינו לבית לא מכניסים דבר כזה, כי אתה ילד נפלא, אתה חשוב, אתה טוב. במקום זה, וגם כלל גדול, כשמסרבים לילד על דבר שיש לכל החברים, להציע לו פיצוי אחר. כי זה ניסיון לא קל, לכולם יש, רק אני לא. שלא לגרום למרמור ולריחוק מההורים. זה לא, אבל במקום זה אתה יכול דבר פלוני, שאפילו שווה יותר, המחיר יותר יקר, ואני אקנה לך את זה, כי זה בסדר. ואגב נציין, אם ילד מגיע למצב שהוא אומר את המילים האלה, כל החברים בכיתה ההורים מרשים, רק אתם לא, זה מעורר סימן שאלה גדול אצל ההורים, האם שלחנו את הילד הזה ללמוד בבית הספר הנכון? ייתכן ששלחנו אותו למקום שהרמה נמוכה מבחינה רוחנית, חינוכית, ערכית. אם שם כל ההורים מרשים, מה שאנחנו לא מרשים, אז זה אומר שכל החברים שם הם חברה רדודה. ואם זה בכיתה ג' או ה', מי יודע מה יהיה בכיתה ח'? מה יהיה לאחר מכן? חשוב מראש לשלוח את הילדים למקום שיודעים שמחנכים את הילד. אם לא רוצים למשל שהילד ייחשף לסרטים שהם לא צנועים, אז מראש צריך לשלוח אותו לבית ספר שמקפיד שכל ההורים בבית אין אינטרנט פתוח, אלא אם יש אינטרנט הוא חסום, שכל ההורים כאלה, שאין אייפונים בלי גבולות, אתה לא יכול לומר לילד שלך, תהיה אתה מלאך שכל החברה היא אחרת. אז צריך לקחת אותו למקום שכל החברה היא כזו, כמו ערכים שהיינו רוצים לחנך אותו. ויש ברוך השם, בכל הארץ יש בתי ספר מהסוגים האלה ברמות שונות, שכל אדם יוכל להתאים, מי שלא יודע יכול לפנות או להידברות או ללב לאחים, ויש להם ייעוץ מתוך ההיכרות שלהם עם מגוון בתי ספר בכל המקומות בארץ, יש להם מומחים שבקיאים ויכולים לכוון ולהנחות, מביאים את ההורים, הם עושים את זה בהתנדבות, להתרשם מבית הספר, לראות את רמת הלימודים, את החברה, לקבל כיוון כדי לדעת באמת שהילד מקבל את הערכים שהוא צריך לקבל. על כל פנים, כשילד בא ומבקש, והתשובה היא כן, כי שקלנו את הדברים וראינו שבסדר. איך אומר הרמח"ל? ימהר יחיש מעשהו. לקחת את המילים האלה לעצמנו בתור קוד למידת הזריזות בכל תחומי החיים. ימהר יחיש מעשהו. אם אתה אומר לילד, לא עכשיו, מחר. ומחר הוא שואל, אבא, מה עם זה? מחר. ושוב, מחר, שבוע הבא. אתה מתיש את הילד בלי שום סיבה. אתה גורם לו להרגיש ריחוק. אם צריך לסרב, אז אתה מסרב. וגם זה אמרנו, צריך לדעת איך לסרב. לא בצורה של התרסה. חשוב לציין, לפעמים ילד מבקש, בפרט בגיל ההתבגרות, יכול לבקש מההורים דברים שרק הבקשה מוציאה אותם מהכלים. איך אתה חושב בכלל על רעיון מטורף כזה? איזה שטות זאת? מאיפה זה בא לך? זה לא הגיוני. גם אם זו המחשבה שעוברת בראש, אסור לומר את זה לילד, בפרט לא בגיל ההתבגרות. הוא עדיין לומד להכיר את העולם, הרי מה הקושי הגדול של גיל ההתבגרות?
ההבדל בין ילד לבוגר, שילד מנוהל על ידי ההורים. על ידי אחרים, על ידי המבוגרים. זה בבית ספר, בבית, עכשיו קמים, עכשיו יושנים, עכשיו מקלחת, עכשיו ארוחה. בוגר, הוא מנהל לעצמו את הסדר יום. זה ההבדל בין ילד לבוגר, שהוא מנהל את הסדר יום של עצמו. למה? כי כבר יש לו שיקול דעת, הוא יודע איך לנהל. גיל ההתבגרות, וזה כל הורה צריך לדעת את זה, הקושי הגדול של גיל ההתבגרות, שהילד מרגיש אני גדול, כי הרי הוא עבר שינויים בגוף, בנפש, ההסתכלות אחרת, אז הוא מרגיש אני גדול, ואם אני גדול, אני אמור לנהל. וההורים מרגישים, כל הכבוד לך שגדלת, ואתה עדיין ילד, אתה עוד לא בוגר, אתה מתבגר, אתה צריך הדרכה. ואז זה גורם לקצר ולמתחים, כי הוא מרגיש אני אמור לנהל, וההורים מרגישים, עם כל הכבוד, אתה צריך לקבל הדרכה. מה הפתרון? לדבר עם הילד בצורה שההורים מנווטים אותו למקום שהם היו רוצים שהוא יהיה, אבל הוא יהיה בטוח שהוא בחר. הוא לא מרגיש שהכתיבו לו. אפשר בחוכמה לדעת איך לנווט את הילד כשהוא מבקש דבר לא הגיוני, במקום להגיד, מאיפה השטות הזאת שהבאת אותה עכשיו? מאיפה הרעיון הטיפשי הזה? ויש הורים שמתיחים כך בילד, והוא מאוד נעלב, כי הוא היה בטוח שהרעיון הזה הוא פסגת העולם, זה הדבר הכי טוב עבורו. אבל אם נקודת המוצא, אתה ילד גדול, אתה יכול להחליט לעצמך, אתה בוגר, אבל בוא נחשוב ביחד אם זה נכון הרעיון הזה שהעלית. אם נעשה כך, נכון, אתה תרוויח כך וכך. עכשיו, בלב ההורים אומרים לעצמם, מה זה תרוויח? זה טיפשות הכי גדולה. בסדר, אבל מבחינתו זה רווח. אז יהיה לך את זה. מצד שני, התוצאה היא, עכשיו מחר אתה יוצא לטיול של יומיים עם חברים, כשיש לך עוד שבוע מבחן. תחשוב בהיגיון, אתה ילד גדול. אתה באמת רוצה להפסיד את ההצלחה במבחן בגלל הטיול הזה? תדחה את זה, וגם לא עם החברים האלה, הם לא מוצלחים. יש לך חברים אחרים יותר טובים, אבל נדבר על זה אחר כך. בוא קודם כל, כשילד רואה שההורים מגלים הבנה, מבין אותך, אבל מנתב אותו עד שהילד מגיע למסקנה שההורים רוצים שהוא יהיה שם, או לפחות קרוב לזה. זה כבר הישג גדול. זה סוד ההצלחה של כל המשפחות שהילדים עברו את גיל ההתבגרות בשלום, ולא הגיעו לפיצוצים עם ההורים. יש הורים שלא הגיעו לפיצוצים, כי נותנים לילד שיעשה מה שהוא רוצה, שזו גם טעות. אי אפשר לתת לילד הפקרות, לא בגיל קטן ולא בגיל ההתבגרות. כמו שהגמרא אומרת, שבחינוך ילדים לעולם תהיה שמאל דוחה וימין מקרבת. דחייה זה מעצור. הימין צריכה לקרב, לתת את החיבוק. ילד צריך גם את זה וגם את זה. אבל היד החלשה היא זו שצריכה לשים את המעצורים, והיד החזקה לתת את החיבוק בעוצמה. הימין היא זו שמקרבת. אצל רוב האנשים ימין היא היד החזקה. ימין מקרבת, והשמאל היא זו שדוחה, אבל הוא צריך גם מעצורים. לא רק ימין מקרבת. הורים שהולכים בשיטה רק של ימין מקרבת, ואף פעם אין שמאל דוחה, הילדים האלה כשהם גדלים, הם בועטים בהורים. שמעתי את זה כמה פעמים מהורים שלא מבינים. הילד הזה קיבל ממני הכל, בן יחיד, את כל מה שהיה לי, ומה לא עשיתי בשבילו. לפעמים סיפורים מפליאים, איזה הורה עושה דבר כזה לילד? היה מקרה שסיפרו לי שטסו לאיטליה כשהוא נולד, כי חיכו לו הרבה שנים, טסו לאיטליה רק כדי לקנות לו מיטת תינוק ועגלה, משם, וחזרו לארץ. נתנו את זה כדוגמה, איזה פינוקים הוא קיבל כל החיים. והיום שהוא בחור גדול, בועט בהורים ורק דורש ונוזף, והם לא מבינים מאיפה זה בא. אגב, זה אופייני, כשנולד ילד אחד אחרי הרבה שנים והוא בן יחיד, אז מרוב אהבה לילד יכולים לחנוק אותו, יכולים להלחיץ אותו או בביקורת יתרה או בהפקרות יתרה. לכן תמיד צריך לדעת את השמאל דוחה וימין מקרבת, את האיזון הנכון. להיות הורה זה מקצוע. אדם שהולך לפתוח עסק, רוצה להיות רואה חשבון. כמה שנים משקיע באוניברסיטה כדי להיות רואה חשבון? כמה שנים משקיע כדי להיות רופא? כי הוא רוצה להתפרנס. ובחינוך ילדים, בכך אותה בעיה בזוגיות, לא משקיעים לימודים בכלל. מרגישים כאילו זה יבוא לבד. זו טעות, זה הכי חשוב, יותר חשוב מפרנסה. השלום בית, החינוך של הילדים. יש, ברוך השם, סדנאות, יש הרצאות, יש ספרים. שאדם יושב, משקיע, צריך להשקיע בזה זמן, ללמוד, להחכים, פותר לעצמו הרבה צרות אחר כך. אבל אין לי זמן, תמצא זמן. עדיף הזמן הזה מאשר הזמן של להשקיע אחר כך בייעוץ זוגי ומחלוקות בשלום בית וריבים וכעסים או מתחים עם הילדים. שווה להשקיע את הזמן הזה ללמוד, ואנשים מעידים על כך, שומעים הרצאות, קוראים ספרים, מרגישים שהחכימו, פותר להם הרבה בעיות.
נחזור לעניין שלנו. אם המסקנה של ההורה שכן צריך לתת לילד את אותו עניין שהוא ביקש, לא לגרור אותו יותר מדי זמן עד שהוא מותש. לא חייב להיות באותו רגע, אבל לא להתיש אותו. אמרנו לו שכן, אז כן. חז"ל גם מדגישים שאסור להבטיח דבר לילד ולא לקיים אחר כך. לפעמים מבטיחים לילד פרס, תעשה את זה, תקבל כך. ואחרי שבוע, ילד שכח, גם ההורים שכחו. זו טעות גדולה. גם אם הילד שכח, אסור להורים לשכוח. אם הבטיחו לו מתנה, או שיקנו לו משהו, יעשו בשבילו משהו, לא יגידו, טוב, הוא שכח, כבר לא ישים לב. להביא לו, זה גם חינוך לילד. כי הילד מרגיש, ההורים שלי הם הורים ישרים. אני כבר לא זכרתי, והם הביאו לי. זו דוגמה אישית, הרמב"ן כותב שהדוגמה האישית של ההורים בחינוך, זה יותר מ1,000 שיחות מוסר. אתה יכול לתת לילד הרצאות ודרשות, אבל אם אתה מתנהג הפוך, אז הילד לא יקנה את הדרשות, הוא יקנה את הדוגמה האישית שהוא ראה אצל ההורים. אם אבא מדבר עם ילד על ישרות ועל שצריך להיות נאמן בכסף, ואם הוא לקח פעם מהארנק של אמא בלי רשות, אז הוא מקבל הטפת מוסר, ונניח שההורים עשו את זה הכי טוב עם הטפת המוסר. שמה זה ממון הזולת? צריך לשמור על הממון של הזולת, לא לקחת, לא לגזול. לא צריך להשתמש במילים האלה. ילד שלקח מהארנק, אסור להגיד לו, אתה גנב, אסור לתת לו תווית שלילית. הוא אמר לו, לא מתאים לילד כמוך לקחת בלי רשות, אתה צריך, תגיד לי. אבל ילד כזה, שקיבל הטפת מוסר, כמה צריך להיות ישר ונאמן בממון ולא לגוע בשל אחרים. אם פעם הוא יצא עם האבא מחניון תת-קרקעי, ופתאום שמע חבטה. מסתכל, רואה שאבא שבר פנס של אחד הרכבים. ואבא מסתכל ימינה שמאלה, אין מצלמות, אין אף אחד, נוסע. מה הילד למד? חוסר ישרות. אבל אם הוא רואה את האבא יוצא, מניח פתק, מספר טלפון, שברתי את הפנס, תיצור קשר, הילד רואה, אף אחד לא ראה את אבא, אבל הוא אדם ישר. סיפרו לי שבארצות הברית הציבור יודע שהישראלים שם לפעמים עושים הרבה בלגן, שבחור ישראלי יצא עם הג'יפ שלו מחניון פתוח, ופתאום מרוב שמיהר עשה סיבוב, נתקע ברכב, חבטה, רעש גדול, חלונות מסביב נפתחו כדי לראות מה קרה שם למטה. ואנשים מסתכלים עליו, רואים שהוא ריסק רכב, כולם בסקרנות לראות מה הוא יעשה. ראו אותו יוצא בשלווה מהרכב, מסתכל על הנזק, חוזר לרכב, לוקח דף, כותב משהו, מכניס מתחת המגב. טוב, אנשים התפעלו, אדם ישר. אחרי שנסע, הגיע בעל הרכב, הוא רואה הכל שבור, אבל יש פתק. מסתכל בפתק, כתוב שם, כולם מסתכלים, אני חייב לרשום משהו. זה מה שהיה רשום שם. ילד רואה דבר כזה, איזה חינוך זה לילד. אבל כשהוא רואה ישרות אצל ההורים, אמא לא משקרת לשכנה, גם כשלא כל כך נוח לה. לפעמים ילד רואה, הוא יודע את האמת, והוא יודע אמא עכשיו משקרת, למה? כי היא לא רוצה להשאיל לה את המיקסר שהשכנה מבקשת. נניח השכנה דופקת בדלת, הילד פותח, והיא שואלת אותו, תבדוק עם אמא בבית, כי המיקסר שלי התקלקל, יש לי אורחים, אני צריכה... והוא הולך, מחפש אותה, רואה אותה, השכנה שאלה אם את בבית, כי אם כן, היא צריכה את המיקסר. והיא לא רוצה להשאילה, כי היא מחזירה עם מלוכלך, חלקים חסרים. היא לא מוציאה מילה מהפה, רק עושה תנועה כזו שאני לא בבית. והוא הולך ואומר, אמא לא בבית. זה במקרה הטוב, יש ילד שאומר, אמא אמרה שהיא לא בבית. נניח שאומר, אמא לא בבית. מה ישפיע יותר על החינוך של הילד? הטפת מוסר שהוא קיבל, כמה צריך להיות דובר אמת, או התנועה של השבריר שנייה של אני לא בבית. ישפיע עליו הרבה יותר, או אמא משקרת בלי נקיפות מצפון. אז כשהיא תשאל אותו שאלות, הוא גם ישקר בלי נקיפות מצפון. איפה היית? הוא יגיד, הייתי פה, והוא היה שם. אחד השיעורי בית, הוא יגיד שכן, באמת לא. כי הכל נהיה קל בעיניו. הדוגמה האישית של ההורים, אומר הרמב"ן, בעיני הילדים, זה צריך לתת לזה שיקול ומשקל עליון. כך גם ילד מבקש, או שהבטחנו לו, צריך לעמוד בהבטחה, וכמו שאומר כאן, ימהר יחיש מעשהו. אשתך ביקשה, אתה יכול לעשות, אל תתיש אותה. אתה לא יכול, תגיד שאתה לא יכול, אבל אל תתיש. וכך בכל תחום.
גם במקומות עבודה, כמו שציינו, יש כאן בספר מעלות המידות, כשהוא מדבר על מידת הזריזות, הוא אומר דבר מעניין. בניי, בואו וראו כמה חשובה מידת הזריזות. שכן ממנים האדם הזריז במלאכת המלכים, והוא ששלמה משבח ואומר, חזית איש מהיר במלאכתו, לפני מלכים התייצב. בפסוק הזה יש בו הרבה פירושים, אבל הוא בספר הזה, הוא היה תלמיד חכם גדול ורופא גדול, חי לפני מאות שנים, ספר מעלות המידות. הוא מסביר את הפסוק הזה, מה זה לפני מלכים התייצב? חזית איש מהיר במלאכתו, אתה רואה אדם זריז, תדע שמלכים יקדמו אותו לתפקידים בכירים. כשהמלך רוצה אדם שישמש בתפקיד בכיר, הוא ייקח אותו. למה? כי מה שאחרים עושים בשבוע, הוא עושה ביום. וזה נכון לא רק אצל מלכים. אדם שרוצה להתקדם בעבודה, תראה זריזות, תראה יעילות, מצב רוח טוב. אלה דברים שגורמים לאדם קידום. גם בחיים הפרטיים שלו הוא יגלה שהוא מספיק בזמן קצר, מה שלאחרים לוקח הרבה זמן. יש בזה גם עוד מעלה שחשוב לציין, אדם שמרגיל את עצמו למידת הזריזות, מרוויח שגם אם הוא עשה טעות, יש לו זמן לתקן. יש טיפוסים שמשאירים הכל לרגע האחרון. למה? יש זמן, באמת יש זמן, אבל הוא משאיר את זה לרגע האחרון. אז אם הוא הספיק לעשות את זה עד הרגע האחרון, מצוין. אבל אם הוא עשה ומשהו השתבש, התקלקל, נשבר, אין לו זמן לתקן. אין לו זמן לארגן משהו במקום. אבל אדם שהוא זריז לא דוחה דברים. צריך עכשיו לעשות. אתה אומר, כן, אבל אפשר גם מחר. נכון, אבל למה לדחות למחר? נעשה את זה עכשיו, נראה שזה מושלם, מצוין. חסר חלק, משהו לא מסתדר, נתקן. ככה אדם יכול להרוויח בעולם הזה, בגשמיות, בכלכלה, בזוגיות, בחינוך הילדים, אם הוא מרגיל את עצמו למידת הזריזות, שזה קניין גדול. נחזור כעת לדברי שלמה המלך בפסוק, וננסה להעמיק יותר בדבריו. הוא אומר, כחומץ לשיניים וכעשן לעיניים, כן העצל לשולחיו. אומר הגאון מווילנה, שאומנם לפי הפשט, זה כמו שהסברנו עד עכשיו, שהעצל מתיש את מי ששלח אותו כמו חומץ וכמו עשן. שיש לזה תועלת, אבל צורב ומזיק, מציק. אומר הגאון מווילנה שבעומק הדברים, שניהם, כל הפסוק הזה, המשל והנמשל, הוא משל לנשמת האדם שהיא באה לעולם. הקדוש ברוך הוא שולח נשמה לעולם, כדי שכל אדם יגיע לשלמות שלו, יגיע לתיקון שלו. אבל אם האדם הזה כביכול מתיש את הקדוש ברוך הוא, לשלוח אותו בגלגול שוב ושוב. על זה הוא אומר, כחומץ לשיניים. שיניים זה שער הכניסה של המזון. אבל יש פה שאלה, למה שלמה תפס שני משלים? גם חומץ לשיניים, גם עשן לעיניים. הוא אומר, תשים לב שהשיניים זה שייך למזון. קשור, זה שער הכניסה לגוף של האדם. העיניים זה שער הכניסה למוח של האדם, לחשיבה. דברים שאדם קורא, אדם רואה, אדם חווה, מפתח אצלו רגשות, יצרים. העין יש לה כוח אדיר, היא מכניסה מידע לתוך המוח. רק העיניים והאוזניים הם הפתחים של המוח, זה מה שמעצב את האישיות של האדם. ועל זה הוא אומר שאדם שבא לעולם ולא מגשים את התכלית שלשמה הקדוש ברוך הוא ברא אותו, אז נכון, בסוף הוא יעשה את זה. כי אם לא, יחזור בגלגול. האריז"ל אומר בדרך כלל בין 3 ל-4 גלגולים, כל אדם מגיע לתיקון שלו. רק יש אדם שמגיע כבר בגלגול הראשון, מסיים את מה שצריך, אז הוא לא צריך לסבול, לא צריך את כל האיסורים לעבור מסלולים קשים. כי הוא יודע, יש הוראות יצרן, אמר לי לעשות כך אני עושה, כך לא לעשות אני לא עושה, ואם נכשלתי וטעיתי אני עושה על זה תשובה, סיים במהירות. זה נקרא זריז, גלגול אחד תיקן את הכל. יש אדם שהעצל לשולחיו, בסוף יקרה מה שהשולח רצה, אבל עם הרבה עשן שהכנסת לו לעיניים, כביכול, עם חומץ ששמת לו בשיניים, עשית לו תחושות לא טובות. אצל הקדוש ברוך הוא אין את המושגים שיש אצל בני אדם. אבל כשאדם נמצא בסבל, אפילו סבל בגלל העוונות שלו, עמו אנוכי בצרה. יש פסוק בתהילים שהקדוש ברוך הוא אומר, עמו אנוכי בצרה. אני בראתי אותו, הוא הבן שלי, אני רוצה בטובתו. כשהוא סובל, אני איתו ביחד מרגיש את הכאב, כך אומר הקדוש ברוך הוא. אבל נשאל את הקדוש ברוך הוא, למה אתה בכאב? הוא גרם לעצמו. הוא
הוא נכשל בעוונות, אמרת לו לא לעשות והוא עשה, אז מגיע לו. משל למה הדבר דומה? שזה גם מלמד אותנו על כל צורת הענישה האלוקית. דווקא לאחרונה כמה דיברו על השאלה הזאת של למה הקדוש ברוך הוא מעניש בני אדם? הרי הוא אוהב אותנו, אז למה יש סבל? יש כלל גדול. הפסוק אומר, תייסרך רעתך. כשאדם עושה רע, לא אלוקים מייסר אותו. הרע שהוא עשה מייסר אותו. משל למה הדבר דומה? אמא שאוהבת את בנה, ילד בן 8, אוהבת אותו אהבת נפש. ויש לו משחקים, ונתנה לו הכל. ויום אחד היא אומרת לו, אני חייבת לצאת ל10 דקות, צחק עם כל מה שיש כאן, אבל אתה רואה את הבקבוק הזה של הטיפקס הרעיל הזה, היום כבר עשו ידידותי לסביבה, מי שזוכר בהתחלה היו כמה שמתו מטיפקס. אתה רואה את זה? עם זה אני לא מרשה לך להתעסק, זה מסוכן, זה לא טוב, זה יזיק לך. האמא הלכה, חזרה, ראתה שהוא מרח את כל היד שלו בטיפקס. מה עושה אם שאוהבת את בנה לפני שיכנס לו לדם ויתייבש ויסכן לו את החיים? תופסת אותו בשתי ידיים, רצה איתו לחדר האמבטיה, עוברת דרך המטבח, לוקחת סקוץ' של כלים, מכניסה אותו למים עם סבון, מתחילה לשפשף, וממש לשפשף בעוצמה, להוריד הכל. הילד מתחיל לבכות. אמא זה כואב לי, את צורטת אותי. מה אמא תגיד לו? מה אמא תרגיש בלב? היא תרגיש שהיא עכשיו מתנקמת בו כי הוא לא שמע בקולה. חס ושלום, האמא מתנקמת בו? היא בוכה ביחד איתו. למה הבאת אותי למצב שאתה צריך להרגיש את הכאב הזה? אני לא רציתי, הסברתי לך. אבל אחרי שהתלכלכת, אז צריך לנקות אותך לטובתך. כשהקדוש ברוך הוא מביא איסורים על האדם, הוא לא מתנקם באדם. לא שמעת בקולי, אז עכשיו תסבול. או איסורים לעם ישראל, כשיש לנו הרבה עוונות, יש הרבה צרות. הוא לא מתנקם. אלא הוא אומר לאדם, מראש אמרתי לך שזה לא טוב. עשית, אז עכשיו צריך להתנקות, והניקיון הזה הוא כואב. אז מה נשאל? אבל אתה כל יכול, אז תעשה שהניקיון יהיה בלי כאב. גם הכאב שהוא סידר נועד לטובתו של האדם. כדי לעזור לו מראש שהוא לא ייכשל בחטא. אם האדם היה יודע שהוא ייכשל בחטא, ואין איסורים, זה יתחפר לו לבד. אז הוא יעשה עוד הפעם ועוד הפעם. אז איפה תכלית הבריאה? כל התכלית של הבורא בבריאה, שאדם יעמוד בניסיונות, יבנה את העולם הרוחני שלו, יקבל שכר על המצוות שהוא עושה. אבל אם האדם לא מגשים את התכלית של הבריאה, אז זה לא טוב לו. לכן גם את הסבל ואת האיסורים ואת הענישה שהקדוש ברוך הוא סידר בעולם, זה לטובתו של האדם. שזה מנקה אותו, מזכך אותו, מביא אותו למקום יותר גבוה, להסתכלות אחרת על החיים. יש אנשים שמעידים על עצמם, שכל זמן שלא היה להם איזה צרה, הכל התנהל על מי מנוחות, אז הם בכלל שכחו את אלוקים. כשחטפו איזה מכה, איזה זעזוע, זה עורר אותם לחשבון נפש, להתבוננות, והם בעצמם אומרים, טוב שהמכה הזו הגיעה, כי בלעדיה הייתי היום מקום נמוך. היום ההסתכלות שלי על החיים היא ברמה גבוהה, עם מהי תכלית החיים. ואת זה רומז כאן שלמה המלך, כך מסביר הגר"א, שהעצל לשולחיו זה רומז על מי ששלח את הנשמה מהשמיים לעולם הזה. וכידוע, התופעה הזו של גלגולי נשמות, שזה לא שזה תרחה לקדוש ברוך הוא, אבל כביכול נקרא מטריח את קונו, לשלוח אותו עוד הפעם לעולם. זה נושא שבעולם המחקר בעשרות השנים האחרונות נפתחו לחקור אותו. פעם לא היו מוכנים לשמוע על החיים שלאחר המוות. היום, מרוב שיש צילומים ותיעודים ועדויות, לפני שבועיים בסך הכל התפרסם תחקיר שעשו על ילד דרוזי, מי שראה את זה, ילד דרוזי שנולד עם כתם לידה במצח, לאורך של המצח עד אמצע מקום השיער. כתם לידה מאוד מוזר. אצל הדרוזים, כתמי לידה הם תמיד הסבר של משהו שקרה בגלגול הקודם. ועכשיו יש לזה גם ביהדות, מהרחו כותב שיש דברים שאדם מביא איתו לגלגול הזה, שזה בעצם שריד מהגלגול הקודם. זה יכול להיות או במראה, או דבר מעניין, דוגמה שכותב רבי חיים ויטל, מהרחו, הוא אומר, תראה שיש אנשים שהם לא יכולים לשמוע צלילים של חיכוכי מתכת. אתה מחכך לו סכין בסכין לידו, הוא מצטמרר. ויש אנשים שלא מבינים מה יש בזה. יכולים אפילו לקחת בכוונה, להציק לשני, ולא מבינים מה זה מפריע לך, מה לא טוב לך בזה. אומר מהרחו, אדם שנפגע ממתכת בגלגול הקודם,
בגלגול הזה הוא לא יכול לשמוע חיכוכים של מתכת. הוא לא יודע למה, אבל בתת ההכרה זה מזכיר לו את הפגיעה שהוא נפגע בגלגול הקודם כתוצאה ממתכות, לכן הצלילים האלה מצמררים אותו. כי זה מזכיר לו בנשמה את מה שהיה אז. אז הסיפור מה שהתפרסם, הילד הזה נולד עם כתם לידה. אצל הדרוזים זו סיבה גדולה לדובב אותו. בדרך כלל הזיכרון של גלגולים הם בין 3 ל-5. מעל גיל 5 כבר שוכחים. בין גיל 3 לגיל 5 אפשר, כבר הוא יודע לדבר, אפשר לעזור לו לשחזר. יש הרבה ששואלים למה אצל הדרוזים זה כל כך נפוץ. גלגולי נשמות זה נפוץ אצל כולם. רק הם, בגלל שגלגולי נשמות זה מרכז האמונה, לא עוד משהו, אז הם מאוד קשובים ומנסים גם לעזור לילד להיזכר. שואלים אותו שאלות, מדובבים אותו. בילד הזה כך עשו, דובבו, דיברו, הציפו לו זיכרונות, עד שהוא סיפר להוריו שהוא בגלגול הקודם נרצח על ידי השכן שלו במכת גרזן. והוא אמר שהוא זוכר את הפרצוף של השכן ואיפה הוא גר. הם הביאו חוקרים, ליוו אותו לאותו מקום, והילד הקטן הזה מתעמת עם אותו אדם. הוא אומר לו, אתה הרגת אותי בגרזן. הוא אומר לו, מה פתאום? זה לא נכון. הכחיש. אבל הם אומרים, אלה שהיו איתו ראו שההכחשה שלו לא הייתה לגמרי אמיתית. הילד הזה המשיך להיזכר, ליווה אותם למקום של הרצח, חפרו איפה שהוא אמר להם, מצאו שלד. והשלד הזה, המצח בדיוק פתוח במקום של... חיפשו עוד באזור, מצאו גם את הגרזן שהוטמן שם באותו מקום. והשכן ההוא חשב שהוא עשה מה שעשה, אף אחד לא ראה ואף אחד לא ידע לעולם. והילד הזה, זה סיפור שממש לאחרונה. יש עוד המון עדויות כאלה שוודאי הציבור שמע ומכיר, שזה דבר שצריך גם לחזק אותנו בידיעה שיש חיים לאחר המוות. לא כמו שיש כאלה שהנביא מתלונן עליהם, שהם אומרים, אכול ושתו כי מחר נמות. תהנה, תעשה מה שאתה רוצה, בסוף אתה מת, מה אכפת לך מה... אתה לא קיים יותר, וזה לא נכון. כמו שאדם דואג לעצמו לארוחת בוקר למחר, למשכורת בסוף החודש, צריך לחשוב לעצמו מה יהיה איתי אחרי 120, כי האדם האמיתי זו הנשמה. הגוף זה רק בגד, גם קוברים את הבגד, את הגוף. הנשמה ממשיכה הלאה. מה אני לוקח איתי לעולם הבא? מעשים טובים, מעשים לא טובים, בין אדם לחברו, בין אדם לבוראו. אלה דברים שיכולים מאוד לרומם את הנפש, וכשלוקח לעצמו את היסוד שדיברנו היום, להיות זריז, גם בזוגיות, בחינוך הילדים, כלכלה, במצוות, כמו שכותב הרמח"ל, שנקרא שוב את לשונו, לשון נפלאה, כשהוא מדבר על המצוות, שלא יחמיץ האדם את המצווה, כלומר לא ישהה אותה שהיא תתפח, אלא בהגיע זמנה, יש מצוות שהן תלויות בזמן, קריאת שמע של שחרית, תפילין, שזה רק ביום ולא בלילה, או בהזדמנה לפניו. זה לא תלוי בזמנים, אבל הזדמן לפניך מצווה, בן אדם זקוק לעזרה עכשיו, שאתה יכול לעזור לו. או בעלותה במחשבתו, פתאום הבריק לך רעיון, אני אלך לעזור לפלוני. הבריק לך רעיון, אני רוצה להתחיל לשמור שבת. ימהר יחיש מעשהו, לאחוז בה ולעשות אותה, ולא יניח זמן לזמן שיתרבה בינתיים. החלטת לשמור שבת? אל תגיד, טוב, עוד שבועיים, עוד חודש, עוד שנה. מהשבת הקרובה אני שומר שבת. אישה מחליטה, אני עוברת ללבוש צנוע, בחורה מחליטה לבוש צנוע, לא להגיד, טוב, זה יקרה יום אחד. עכשיו, אני הולכת, קונה בגדים, זורקת את מה שלא צנוע, עוברת למקום אחר. אתה מחליט ללכת עם כיפה, מעכשיו אני שם כיפה. רוצה חברותה כל יום ללמוד, מיד פונה, יש ארגונים, בהידברות, לב לאחים, אחרים, מרים טלפון, אני רוצה חברותה, כל יום צדרו לי חברותה, איפה אני יכול לשבת ללמוד, ובאמת לא דוחה, הכל בזריזות. כל מעשיהם של צדיקים, בזריזות אומרים חכמים, כמו שכתוב אצל אברהם אבינו, ואל הבקר רץ אברהם, ויקח בן בקר רך וטוב, וימהר לעשות אותו. איפה זה כתוב? כשבאו 3 המלאכים שנדמו לו כערביים, כתוב שם. אחרי שהוא נימול, בגיל מופלג, כבר זקן מופלג, עשה ברית מילה, כשהקדוש ברוך הוא אמר לו, היה בן 90, והקדוש ברוך הוא ידע שהוא מכניס אורחים, הוציא חמה מן ארתיקה, עשה חום אימים כדי שאנשים לא יסתובבו, שיהיה לו שקט היום, שינוע. ואברהם לא יכל לסבול את זה, והוא יושב פתח האוהל כחום היום כתוב. יושב פתח, אולי נמצא איזה אורח. אז הקדוש ברוך הוא שלח לו את 3 המלאכים האלה. והוא מיד קם וקיבל אותם, והתחנן שיבואו לאכול אצלו, לא ידע שהם מלאכים, עכשיו שהם ערבים. אחר כך אחד בישר לו שיוולד לו יצחק, וכל מה שידוע פרשת לך לך, מה שכתוב שם. אבל כשהסכימו לבוא, בהתחלה מה הוא אמר להם? ואקחה פת לחם,
וסעדו לבכם, אחר תעבורו. קצת לחם, תבואו ותלכו. כשאמרו לו בסדר, ואל הבקר רץ אברהם, ויקח בן בקר רך וטוב, וימהר לעשות אותו, שוחט במיוחד בשבילהם, ומכין להם ארוחה וסעודה. גם זה חכמים אומרים, תראה שצדיקים אומרים מעט ועושים הרבה. והרשעים אומרים הרבה ואפילו מעט לא עושים. מי שרוצה להיות צדיק אמיתי, מראש אל תתרברב בהבטחות. תגיד דברים בסיסיים, אני רוצה לעזור, אחרי זה תעשה אחר כך פי 1000. אבל אומרים מעט ועושים הרבה. זה הגדולה של הצדיקים. אמר להם, בקחה פת לחם, בסוף איזה ארוחה עשה להם. אבל כשעשה את הארוחה, ואל הבקר רץ אברהם. רגע, איך אתה רץ? אתה בגיל 90, עשית אתמול ברית מילה. זה לא אתמול, זה יום שלישי למילתו. יום שלישי אחרי הברית, כאב עצום. מה אתה רץ עכשיו? לא, אבל יש אורחים. כואב, שיכאב, אבל אני צריך לרוץ לאורחים. אומרים חכמים, מלמד שכל מעשיהם של צדיקים בזריזות. מכאן לומדים מאברהם אבינו. ואנחנו שזכינו להיות זרעו של אברהם, צריכים ללכת בדרכו. נסיים בברכה שהשיעור יהיה להצלחת עם ישראל ושמירת חיילי ישראל בכל מקום שהם, בכל הציבור כאן, ומלא השם משאלות לב כולם, לטובה ולברכה, בבריאות ונחת, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועל מה דיברה קירותי, וימליך מלכותי, וצמח מוקנה וקרב ושיחי, וחי יכון ומכון וחי לכל בת ישראל, בא עליו בזמן קריב אמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעולם ועל מעל מיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי וקודשה בריחו, מעילה מכל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמא ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידון, ועל כל תלמידי תלמידון, דאסקיד בו ותקת תשתת, די בהתראה, דין בדין בכל אתר ואתר. יהיה לנו ולעונה לכל חמלה וחסדה ורחמה. מין קדם לרשע מאה והרעה ואמרו אמן. יהיה שלם הרבה מין שמאה חיים ושבע וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וצליחה וכפרה ורווח והצלה לנו